סימן טוב פייבוב סעיף א', אומר השולחון ערוך, שיעור כזית יש אומרים דווה כחצי ביצה. שיעור כזית יש אומרים שהוא כחצי ביצה, חצי ביצה בינונית עם קליפתה, מביאה משנה ברורה. עוד מביאה משנה ברורה שאומנם יש אומרים ששיעור כזית הוא כחצי ביצה, אבל דעת הרמב״ם ששיעור כזית הוא פחות. דעת הרמב״ם ששיעור כזית הוא כשליש ביצה. מה ההכרעה? איך למעשה צריך לנהוג? נקרא את דברי המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, שיעור כזית יש שומרים דווה כחצי ביצה בינונית עם קליפתה. ודעת הרמב״ם שכזית הוא כשליש ביצה. ולעניין דינה, במצוות דאורייתא, כגון במצוות עשה דאכיל עצמצו, יש להחמיר ולאכול על קולפונים כחצי ביצה. מצוות דאורייתא צריך להחמיר ששיעור כזית זה שיעור גדול כחצי ביצה. אלא אם כן, אם לא, שמדובר באדם חולה וקשה לו לאכול חצי ביצה, שאדם חולה יכול לסמוך על דעת הרמב״ם שכזית זה כשליש ביצה. כל זה במצוות דאורייתא. אבל במצוות דרבנן, ולעניין מורר וכי גבנא שומי דרבנן, יש לסמוך בדיעבד אם אכל כשליש ביצה. אך לכתחילה, כיוון שצריך לברך על המרור, נראה דאי להקל בזה, אם לא שהוא אדם חלש וקשה לו. אדם חלש שקשה לו, יכול לסמוך במצוות דרבנן ולאכול רק כשליש ביצה. אדם שחולה וקשה לו, יכול לסמוך גם בדאורייתא, שכזית זה שליש ביצה. אדם שחלש וקשה לו, בדרבנן יכול לסמוך על כך שכזית זה כשליש ביצה. זה הכל כאשר מדובר במצוות, אבל מה הדין בנוגע לברכות ברכת המזון וברכה האחרונה? ולעניין ברכת המזון, שיעורו מדברי סופרים בכזית, וכן לעניין ברכה האחרונה, ספק ברכות להקל, ולא יברך ברכה האחרונה שידע שאכל כחצי ביצה. אבל פחות מכך, ספק ברכות להקל ולא יברך ברכה האחרונה, לא ברכת המזון ולא שר ברכה האחרונה, כי אולי הוא פטור. ולכתחילה נכון להיזהר שלא יכניס עצמו בספק ברכות ויאכל כחצי ביצה, שאז בוודאי הוא חייב ברכה האחרונה, או מאידך שיאכל פחות הרבה משליש ביצה, שאז הוא בוודאי לא חייב ברכה האחרונה. ולעניות דעתי, אומר המשנה ברורה, נראה נכון לכתחילה שיאכל כביצה פת, לא לאכול פחות מכביצה פת. למה? כי יש בעיה עם ברכס על נטילה סיודיים. אולי פחות מכביצה או פס לא חייב בנטילה סיודיים. נכון לכתחילה שיאכל כביצה פת ילבוך, יש חשש ברכה לבטלה לברכה שברך מתחילה לנטילה לאיזה פוסקים. זה נושא אחד. נושא שני, אומר המשנה ברורה, בכלל, בעיקר הדובור, מביא המשנה ברורה שיש כאלה שאומרים שהביצים שלנו היום נתקטנו בהרבה מהביצים של זמן חז"ל. עד חצי. נמצא אם כן שכתוב בשולחן ערוך שיעור כזית, יש שאומרים דווקא כחצי ביצה, הפשט הוא כביצה שלמה של זמננו. נקרא בפנים. דע, דמה שכתב המחבר, כזית כחצי ביצה לאו מילסה פסיקתי. דיש מהאחרונים שהוכיחו, דביצים המצויים בזמננו נתקטנו הרבה עד למחצו. מכפי שהיו בימים הקדמונים, שבהם שיירו חכמים, ולפי זה, בכל מקום שהשיעור כחצי ביצה, צריך לשער כביצה של זמננו, להכפיל. ואין בשער את שובה שהכריע, שיש לחלק בזה לעניין שיעורים בדבר שחיובו מהתורה, לדבר שחיובו מדרבנן. כגון מרור בזמן הזה, ואפי קוימון, דלת קויסויס, מכיוון שמדרבנן אפשר להקל על השיעור הקטן, על הביצים של זמננו. נמצא לפי זה, בזמננו התחייב לאכול מצה שזה רייסה עד שיעור כביצה. למה? כי אמנם השולחן ערוך אומר חצי ביצה, אבל חצי ביצה היא ביצה שלמה של זמננו. אומר הרמו, ויוכלנו ביחד ולא מעט מעט. יוכלנו ביחד ולא מעט מעט, מה הכוונה? אומר המשנה ברורה ילעיל, סימן תוף העיני, משנה ברורה סוף סעיף קטן ת', מה כתוב שם נקרא בפנים? והסכימו האחרונים, וצריך רק להכניס לפיו את שני הכזיתים של המצה בבת אחת ולרסקם, אבל אין מחויב לבולעם בבת אחת את שני כזיתי המצו, אלא די שיבלע כזית בערך בבת אחת ואחר כך יבלע את השאר.
לא צריך לבלוע את שני הגזעיסים, מספיק שיבלע ברך כזית ואחר כך יבלע את השאר. ובדיעבד אפילו בלע כזית מעט מעט יצא, כל שלוש שעה מתחילת הכינתו הצופה יותר מגדי הכינת פרס, בדיעבד גם את הכזית עצמו לא צריך לבלע בבת אחת, אלא לא לשעות מתחילת הכינת הכזית ועד סופו יותר מגדי הכינת פרס. עוד אומר רמו, בירקות צריך למהר חלל לאוויר שבין הירק ולשער, שיהיו הכזית בירקות עצמם ולא באוויר שביניהם, האוויר שבירקות אינו מצטרף לכזית. המשנה בו אומר שהוא הדין האוויר שבמצא אינו מצטרף. אבל זה הכל אם מדובר בחלל ממש. אבל מצא שנתפחה, אבל אם אין חלל במצא, אפילו אם היא רכה ועשויה כספוג, אין צריך למערכו. אפילו שזה אוורירי. לא צריך למערך, מודדים כזית בהכל, אבל שלא יהיה חלל ממש, חלל ממש אינו מצטרף לכזית.